עבד אבו שחאדה, בן 28, פעיל פוליטי בכמה מסגרות, פעיל בבלה, תנועת צעירי יפו, נבחרתי לוועד האסלאמי ביפו. אני בזמן הפנוי, אוהב לשחק שחמט, אבל בעיקר ללמד ילדים שחמט, במיוחד מהחברה הערבית. לדעתי המשחק הזה משמש ככלי לפתירת בעיות ולפיתוח יכולות קוגנוטיביות מרחיקות לכת, דברים שאנחנו צריכים. ובין היתר זה גם בונה אישיות, שלומדים גם להפסיד ולקבל הפסד, ואז מנסים עוד פעם, ואז משחקים נגד יריבים יותר טובים, ואז מנסים ומפסידים ומנצחים. מלמד הרבה על החיים. לפני כמה שבועות הוזמנתי לדבר עם תלמידי כיתה ד', זה בספר מעורב באזור המרכז, ויש בו תלמידים ותלמידות ערבים ויהודים. והייתי צריך לדבר איתם על דברים ממש בסיסיים, למה גזענות זה לא טוב. ואז תוך כדי הדוגמאות האישיות, הילדים התחילו לדבר והתחילו לשתף. זה אחד הרגעים הכי מזעזעים שהייתי צריך לחוות. כשילדה בכיתה 4 מספרת לי כיצד היסם נכנס אליה מהביתה, הרביץ לאבא שלה ואח שלה, משך אותה מהשיער, הרביץ לאחותה. וכמובן כלום לא השתנה, והיא מספרת את זה כזה עם צחוק. כאילו היא לא מבינה מה היא עברה. ברגע שהזכוך ייפטר ונגיע לחברה יותר שוויונית, לא בוחנים את הערבים על היותם ערבים, בוחנים לפי התנהלותם בחברה. ובמשטר שרואה בנו אזרחים שווים, זה ייתכן אז הייתי לא נכון לנפצות מקומות אחרים, אבל בינתיים כל עוד המאבק קיים, אין לי שום כוונות לעזוב.